בחיים לא נתפוס מה זה יחדיו. שוחט ונשחט יכולים להיות יחדיו. המסית לא קופץ, הנפש לא חצופה. וילכו שניהם יחדיו בהתחלה וילכו שניהם יחדיו בסוף. עכשיו תשמעו, מילה ראשונה, ויאמר יצחק. מי נמצאים על ההר? כולנו יודעים מי נמצאים על ההר. נו, מי נמצאים על ההר? רק יצחק ואברהם. אף אחד. הנערים למטה. אין אף אחד, העוקד והנעקד. ויאמר יצחק אל אברהם אביו. לא מיותר? כבר נתת לנו שיחה אחת בין אברהם ליצחק. לא חבל על המילים? ויאמר יצחק, אם היה כתוב ויאמר יצחק היה צריך להוסיף אות. אני מבין למי. ויאמר יצחק אל אברהם אביו. נו כבר תגיד, מה? ויאמר אבי. זהו. יודעים מה יצחק? אתם תראו כל הפירוט. יצחק עוזר לאבא לעמוד בניסיון. יצחק אומר לאבא נעם להורו המנוסה, אבי אותי חכה וסתרסה לא תחמוד ולא תכסה. העזרה הראשונה בניסיון, יצחק מעורר באבא את היותו אבא לשלי. אברהם אבינו אמר פעם ראשונה בהיסטוריה את המילה הנני, רק לפני כמה פסוקים. הוא אמר הנני לקדוש ברוך הוא, כשהוא אמר לו קח נא את בנך את יחידך. עכשיו תשמעו את אברהם, את יצחק. ויאמר יצחק אל אברהם אביו. אבא תסביר לי את מה שכל הילדים שלנו ישאלו בהמשך. לפעמים זה לא מסתדר. אברהם המאמין עם אביו של יצחק, נכון? מה קורה כשיש סתירות קשות בחיים? איך מסתדרים אברהם ואביו? ויאמר אבי, אני רוצה לשמוע הנני גם על אבא. הקדוש ברוך הוא שמע ממך הנני על אברהם. עכשיו אני הילד שלך. אני רוצה לשמוע הנני. ויאמר הנני בני. ויאמר יצחק, הנה, תשמעו את המשחק של המילים, הנני. אני לא מבין. הנה האש והעצים. ואיה עשה לעולם. תדעו לכם כלל, כשכתוב איה במקרא, זה לא איפה. איפה זה שאלה תמימה. הגיד ענה לי איפה הם רואים. כשכתוב איה במקרא, זה שאלה רטורית סתם, זה לעורר אותך. אייכה? אייכה. מה היה עונה האדם הראשון מצד שמאל למעלה? אל בן אחיך. איה שרה אשתך. איה עשה לעולם. מה אבא? אני לא מבין. אני יודע שאסור לי להגיד לפי הכללים. אני עובד עכשיו. אני מכין את עצמי לכל. אני עכשיו עובד על היחדיו. אני באמצע עבודה. אני לא רוצה להפריע. אני רק רוצה להבין מה צריך לעשות כשהנה האש והעצים ואיה יעשה לעולם. ויאמר אברהם, תשובה היחידה של אברהם ליצחק כל החיים. אלוהים יראה לו עשה לעולם. אני. השיחה מתחילה במילה אבי, מסתיימת במילה בני, ובאמצע אלוקים יראה. זהו. ואז עוד פעם וילכו שניהם יחד. צריך עוד שיחות במקרא? צריך עוד מילים?
רץ אל הנער להקדישו, ונפשו קשורה בנפשו. זה לא סיפור. נפשו הולכת ונקשרת יותר ויותר בנפשו, ככל שהמאכלת יותר בידו. ככל שהוא יותר רץ אל הנער להקדישו, נפשו של אבא ובן קשורה יותר בנפשו. ואז, כמו ילד בגן, הוא עושה לו זר, איתרו. ראיתם פעם זר יפה? בעצים ואישה. הוא איתר אותו בעצים ואש. אתם יודעים את מה מאתרים? את הביקורים צריך לאתר. קוראים לזה איתורי ביקורים. אתם יודעים מה עושה פה אברהם? מביא ביקורים. יתרו בעצים ואישו, וזר אלוהיו על ראשו. זה כבר לא אדם, זה כבר נזיר לאלוקים. יחיד הוא קל כצבי. היחיד, יצחק, מגיע למדרגה שהוא קל כצבי. נכון שהרבה פעמים אנחנו אומרים זה קשה, זה קל, זה קשה, זה קל, זה קשה, זה קל.